אזורים, אני צריך 61, נכון? הנה חלקה 61. מה השלבים? ראשית, זה צריך להתאים למסגרת שקבענו. 100 שנה, 1850-1950. המוות זה צריך למוות, לא מוות טבעי, מה שנקרא. קשור לארץ ישראל, קשור לסיפור הציוני, ברצונו או שלא ברצונו, אם הוא עונה על שלושת הדברים האלה, אני מחפש את המצבה, בלי מצבה אני לא מתחיל, ולאיפה שהסיפור מוביל, לשם אני הולך. אלישיב, אנחנו בדרך. יש לי ידיד שנקרא אלישיב שחם. ויום אחד הוא כתב את החוברת שלו, נתן לי את החוברת המשפחתית. וקרא את החוברת, ואמרתי, וואלה, יש פה סיפור. זה בא מאותם אזור העבודה שעבדנו, ו... זה פנחס סלע, בצעירותו מסכן נפל. אני לא זוכר בן כמה הוא היה, אבל הוא היה בשנות ה-20. ספר לי להשיב על היחידה שלכם. אנחנו היינו יחידה שנקראה חמד ג' ועסקה בסקר גיאולוגי של הנגב. חיפשנו, חפרנו, קדחנו, כל מיני דברים, והסתובבו בינינו גיאולוגים. פנחס סלע, התפקיד שלו היה להסתובב בשטח ולחפש מחשופים כבר גלויים שבקלות הגיאולוגים יוכלו לבוא לשם ולהוציא את הדוגמאות שהם רצו לבדוק. הבדואים היו איתנו כל כך, אפשר להגיד בידידות, שפנחס סלע לא חשב שהוא עלול להיות מותקף על ידי איזה בדואים אחרים. עכשיו באיזה יום שישי אחד, אני זוכר, הייתי בבית בדיוק אחרי המקלחת של יום שישי, סיפרו לי שפנחס סלע אתמול בערב לא חזר. אני הגעתי לשטח, לקחתי איתי עוד מישהו, ונסעתי על כל הגבעות, הרמתי לפידים וכל זה, ועד הבוקר לא היה שום דבר. העסק אחרי זה עבר לחבר'ה של... השב"כ שאז רק התחיל, נודע להם מהמודיעים שלהם שקבוצה של ערבים מייטה, מוחמד את עמרה. פגשו אותו במקרה, ראו אותו, ואז מצא חן ביניהם הרובה הקרבין האמריקאי שהיה לו, ומישהו בא בחרב מאחוריו עם נבוט, נתן לו מכה על הראש, הבחור התמוטט, והם לקחו את הרובה שלו והם ראו שהוא שוכב ללא כמו מת, לקחו אותו גם איתם ושם הוא נפטר במעד שלהם. תגיד לי אלישיב, אם הוא היה אזרח, אז איך קראו אותו בנחלת יצחק כחייל? אבל היחידה שבה הוא נפל הייתה יחידת חמד כמעט, שהיא הייתה יחידה צבאית. ובתור אזרח עובד צה"ל, הם... לא עשו בכלל בעיות, לא היה על זה שום... אבל מה חיפשתם שם בנגב? מה... למה שלחו אתכם לשם? זה לא בשביל... זה לא בשביל... אתה יכול לדבר, היום זה ירוק לגמרי. היום זה כבר ירוק, למעשה... אם לא, אני אקח את האחריות. למעשה... המגמה הראשית הייתה מציאת אורניום. נולדתי במקום הזה, ברחובות, בחצר הזו. בשנת 1933
פינחה סלע, בקרב משפחתו כונה פריצי, תוך עבודתו נחטף על ידי בדואים, נשדד והוקל למוות. עושה הכל, מצייר, אוסף, תקן כלים, כלי עבודה ידניים, מספר סיפורי אז ישראל דרך מצבות. התחיל כשהייתי רואה צייר בכנרת, עברתי שם, בסביבה ראיתי על הכנרת למעלה את המצבה של לרנר, ועלה לי הרעיון שבעצם כל האבנים האלה שאני רואה, מתחתם היו אנשים חיים, שחיו תקופה מסוימת, ויום אחד כדאי לספר עליהם. חיל המדע, חמד, חיל שהוקם בהגנה במרץ 1948, והתחיים בצהל עד שנות ה-50. בצבאות לא חסרו, אבל מולים, משרד הביטחון לא רצה, יד בן צבי לא היה מעוניין, ו... אמר לי מישהו, למה שלא תלך לאינטרנט? יש אינטרנט היום. ככה התחיל, פעם בשבועיים אני מפרסם עכשיו סיפור באינטרנט. שלום, אני מדבר עם נעמי, לי קוראים עודד ישראלי. אני אוסף סיפור ארץ ישראל ישנים. הפעם אני מתרכז בסיפור על פנחס סלע. שלום וברכה. הם היו קבוצה של 3-4. כשאני הייתי ילדה, אמרו לנו שהם הלכו לחפש נפט בנגב. הם מיפו את הנגב כי הם עשו עבודה גיאולוגית, חקירות גיאולוגיות. אז אולי היה קשר לנפט, אין לי מושג. ככה האגדה סיפרה בבית. ונורית, אני מבין שהיה אצלכם מפגש. הוחלט לקיים מפגש פעם ראשונה למעשה בין מי שנשאר מהדור הראשון, שזה היה 4 אחיות, שהתקיים פה בבית, ובעצם לראשונה, אחרי 50 שנה, סופר הסיפור למשפחה נכון. של מה שקרה. אני זוכרת שישבו כאן בפגישה, אז אחת מהנשים, לא יודעת שמות, אמרה, דיברו בינם לבין עצמם, אבל למה הוא הלך לבד הצידה? למה הוא הלך לבד? כי הייתה להם הוראה כזאת, לא להיות לבד. הייתה לי הרגשה במפגש שיש להם רגשי אשמה. וזה היה... זה היה קשה להכיל את זה קצת. זה נכון מה שאת אומרת, ההתעקשות שלהם להגיד שהוא התעקש ללכת לבד. נכון, אז זה היה מאוד חזק. לא רק רגשי אשמה, גם כנראה שזה לא היה חוקי כל כך. לא יודעת. זה היה סודי, הם לא רוצים לדבר עד היום, כמו אנשים מאז לא רוצים לדבר. לא רוצים. עד היום זה... נכון. זה סודי. זה הזמן לבחור. 50 שנה לא רוצים. לא רוצים. למה 50 יותר? 62. אנחנו לומדים, היו בשלטיות במלאכון. אלה שעבדו שם היו אזרחים עובדי צהל. בדיוק. הבדואים קיבלו כסף מה... נכון. היה שם משהו לא קשר ממש, כנראה. ו... תשמעי, כל כך הרבה דברים לפני קום המדינה, ובהתחלה היו כאלה על הצד. לא צריך הכל לפתוח, לדעתי. כי אוי ואבוי אם יפתחו הכל. תראה, אני שאלתי את אנשים, הנקודה הזאת אנשים, פשוט או שלא יודע או שלא רוצה לדבר. איך זה יכול להיות שאתם הייתם אזרחים עובדי צהל, והוא קבור כמצבא. חלקה צבאית. בבקשה. האם הבלוג רלוונטי היום? אני לא יודע מה זה רלוונטי, אבל אני יודע שמעט מאוד אנשים מתעניינים בו. וזה לא כך אכפת לי. אבל אתה לא רואה איזושהי שליחות במה שאתה עושה? איך יכול להיות שלא? אני נהנה, אתה לא... לאחר המלחמה הצטרף לחיל המדע ונכלל בקבוצה שעסקה בחקר הנגב, חמד ג' גיאולוגיה וגיאומורפולוגיה. ההוראה הייתה, איש לא יסתובב לבד. בסוף דצמבר, באחד הערבים, לא חזר פיני מעבודתו בשטח. עודד תמיד התעניין, מאז שאני זוכרת אותו, קודם כל בהמון בארכיאולוגיה. כאילו במה שהיה פעם? במה שהיה פעם. אני זוכרת שפעם הייתי בירושלים, ובדיוק דיברנו בטלפון, אז אמרו לי, את בדיוק בעמק רפאים, יש שם איזה בית קברות עם איזה שער מברזל, תגשי, תראי באיזה שעות הפתיחה. וזה נורא לא מתאים לו. זהו, זה כל כך לא... זה מבחינה הזאת, זה מאוד מאוד לא מובן ולא ברור. הוא לא בן אדם שהולך ומדבר עם כל אחד.
הוא די סגור ופתוח יותר לאנשים שהוא מכיר. ופה זה פתאום דרש לנו להתקשר להמון אנשים שהוא בכלל לא מכיר, והוא לא מתבייש, והוא לא... וזה אחד הדברים באמת המפתיעים בעסק הזה. הסיפור של אלישיב די מבולבל. יש בו סתירות. גם נורית אומרת שנראה לה שמסתירים ממנה משהו, וגם הם כל הזמן אומרים שהמצבה שהם הקימו אנדרטה היא מכסה על סוד שהם לא יודעים אותו. מה הסוד? ב-49. זה הבן של יהודי. כן. אתה לא מכיר. אתה לא מכיר, אני רק מהסיפורים, אני... זוכר כל הדברים. זה פינחה. זה פינחה. ככה הוא נראה. הוא בצבא. כן. תגידי רבקה, אתם באים, פריצי כבר בארץ או עוד לא? עוד באיטליה? כשבאנו לארץ, הוא היה בארץ. אז הוא כבר... היה בקשר עם מכון ויצמן, אפילו לא ידענו שהוא עובד במכון ויצמן. לא יד... אני לא ידעתי, אף אחד לא ידע. זה היה סוד. הוא ידע ערבי. והוא היה בקשר ידידות עם כמה שבטים של בדואים. אז הוא היה מצייר את הבדואים, עשה פורטרט להשיק שלהם, ואז הם נתנו לו לעבור והזמינו אותו לקפה, לאוהל וככה. זה הוא סיפר. העיקר, שמה שנודע לנו אחר כך, כן. שהוא נסע עם עוד שלושה גיאולוגים, הם הלכו לחפש נפט, הם אמרו, אנחנו הולכים לכיוון לשם, בוא איתנו. אז הוא אמר, לא, אני יכול ללכת לבד, אני מכיר את השטחים ואני מכיר את הבדואים, אני אסתדר איתם. ואז הם הלכו לצד אחד, הוא הלך לצד שני. אז הוא הלך ופגש את הבדואים האלה. הוא אמר להם, אל תראו, אני גם לא אירה. הוריד את הרובה, הם הורידו. ואז מישהו מאחורה ירה בו. מה זה? אחד מהם היה אחורנית, ונתן לו כדור. וזהו. ועשרה ימים הצבא חיפש אותו. אז מה בעצם היה סודי במה שהוא עשה? הוא עמד בפוליסיה סקרטית, זאת אומרת, דברים סודיים שאסור לדעת. אז כל הדברים הסודיים הזה, מה היה? שהוא הלך לצייר מקור לנומנסלנד, מקומות שזה של לא שייך לישראל ולא, איך אומרים, אזור מפורס, הוא היה הולך שם ומצייר שטחים. זה אני שמעתי. פריצי, בזמן להיותו בצבא, בפלמ"ח, עבד בשביל מכון ויצמן, שיתת להם מפות מעודכנות על מקומות שמעבר לגבול, וכך הגיע ליחידה. אם אני מקבל, אני מקבל כמה גרסאות, סוף אני צריך להחליט איזה מהם, או כמה מהם, ואז אני כותב, יש אומרים ככה, יש אומרים ככה, אני לא יודע את האמת. את האמת, ואף אחד כנראה גם לא יודע, וכנראה גם האמת לא כך חשובה. מה אמנות? אבל למה דווקא זה... שליחות. סקרנות. זה שליחות? שליחות. ואת את חושבת? כן. יש לי סקרנות. לא, אני מרגישה שיש פה גם הרבה שליחות. אולי איפה... אולי אתה לא מגדיר את זה כשליחות, אבל אני... אני נכון, לפרץ את זה, עובדה שזה עלה לבלוג, עובדה שאתה כן חשוב לך שאנשים יקראו את זה, זה לא ש... זה לא נגיד שהיה לך נגיד כל מיני דברים עתיקים, אז היה להם עדפים בבית וזה. לא, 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 אני רוצה שאנשים יקראו, מה שיותר אנשים יקראו. מתי אתה אומר סטופ? מתי שאני מחליט, אני אומר סטופ ואני מעלה אותו לסיפור, ואז בדרך כלל ישנן תגובות. כל סיפור שאני מעלה אותו, אני יודע שהוא לא סופי, כי תמיד יכולים להגיב, ויש מקום לתגובות, והוא לא נגמר.